שמי משה ניב, אני גר בראשון לציון. אני מתנדב מעל 10 שנים כבר בבתי החולים. הלאה. זה נובע מבעיות שהיו לי בעבר, בעיות אישיות רפואיות שהתחילו בתאונת דרכים קשה מאוד שהייתה לי ולאשתי, ושהייתי הרבה מאוד בבתי חולים וראיתי את הסבל שעוברים החולים וכמה קשה להם להתגבר על הסיטואציה שהם נמצאים במקום כל כך מדכא. ולמרות כל הקשיים שעברתי, השתדלתי גם בתקופה הזו שהייתי מאושפז להיות יותר שמח ולשמח אחרים. זה הביא אותי להחלטה במועד מאוחר יותר, כשיצאתי מבית חולים והייתי בחופשות, ללכת וללמוד את הנושא הזה של ליצנות רפואית. מה, הוא קטן? הוא התכווץ בכביסה בטח. הוא היה פעם יותר גדול. גם הראש שלי גדל. הכל בסדר? משה מגיע אלינו, קודם כל הוא משמח את הילדים וגם את הצוות האמת. אנחנו רק רואים אותו בבוקר, אנחנו כבר מחייכים. היום נפתח ככה יותר בכיף. יש לנו הרבה מטופלים ילדים, אז הוא נמצא איתם, משעשע אותם, עושה להם אווירה יותר נחמדה בבית חולים. והאמת שהוא גם עוזר לנו הרבה פעמים לאחיות עם ילדים שמפחדים, שלא משתפים פעולה עם כל מיני בדיקות. אנחנו קוראות לו. והוא מצליח איכשהו להשיח את דעתם, עושה להם כל מיני קסמים ודברים נחמדים, והבדיקות זורמות כמו שצריך. ילד שהוא עבר, שהוא חלה באיזושהי מחלה נוראית, שנאלצו לגדוע לו גם את הידיים וגם את הרגליים. והעבודה איתו הייתה של כמה חודשים טובים. עשיתי לו כל מיני פעילויות ליצניות, מולו, מול המיטה שלו, והילד הזה עד היום הוא פשוט מוכיר לי את זה, הוא רואים בעיניים שלו שכשאני מגיע הוא פתאום מחייך ומסתנבר, כאילו העיניים שלו נפקחות מרוב אושר. כלומר המקרים הקשים האלה רק הגבירו את הרצון שלי לעשות את מה שאני עושה. אז בואו נגיד משהו יפה לחבל הזה ואנחנו נראה מה הוא עושה. מה אתה אומר? אתה יפה. אני? כן, תודה רבה. נו, תגיד לחבל, מה אתה אומר לי? יש לך הרגשה שאתה עושה משהו שהוא עוזר גם מבחינה רפואית וגם מבחינה מורלית, וברגע שאתה עוזב את המקום והולך הביתה, ההרגשה היא להיט. תודה על השקט, תודה על האור, על הלב הרחב שהניס את הכל, על הראש הבריא, שערת הנפש, הזמן היקר, החום והרגש. תודה על הרוח, התמימות הפשוטה, הליטוף, החיבוק, המילה הטובה. על הכל בוא נשמע את האדם המוסר, תודה אנשים טובים.